אני הרגשתי שמנעתי מהרבה כמה פעמים אגבס נפש. מה זאת אומרת אגבס נפש? שמתי לב שתמיד כשהיה משיח שפתיה היה מאוד כבד בבראשיס, אז כשמישהו היה עושה אגבי, הרבה היה עושה ככה, ממש הרבה היה רועד. אז שמרל גוררי, שהוא קנה את זה ב-$18,000 את האגבי, הוא תמיד היה שולח אותי, הוא כיבד אותי בזה, הוא שילם את $18,000. אז אני זוכר, אמרו לי החבר'ה שכשאני הייתי מרים, הרבה היה מסתכל, הרבה היה רגוע.